ידעתם שכל 18 דקות בתל אביב נגנבים אופניים או קורקינט. היום בסרטון אנחנו נדבר על פשיעת רחוב, על גניבת האופניים בקורקינטים בגוש דן, וגם אני אתן כמה טיפים כדי להפחית את הסיכונים לגניבה. אל תשכחו לעשות לייק, זה מאוד עוזר לקידום הערוץ. תירשמו לערוץ כדי לא לפספס תכנים חדשים. ואם אתם אוהבים מה שאני והצוות שלי עושים, אתם יכולים לתמוך בנו. תוכלו לעשות את זה דרך הביט, דרך האתר שלי, הקישור בתיאור לסרטון, או על ידי הצטרפות כספונסרים ביוטיוב. תודה גדולה לכל מי שכבר תומך, זה לא מובן מאליו ומוערך מאוד. לפני נסיעתי לבולגריה, הייתה לי תקופה קצרה שאני עבדתי כשליח בוולט. לפני שהתחלתי לעבוד, אני הלכתי וקניתי אופניים. קניתי אופניים חדשות, חשמליות, עם שתי סוללות חזקות. קניתי כל מיני ציוד ובגש בשביל לסחוב את המשלוחים. שילמתי איזה 7,000 שקל. וקניתי מנעול טוב, קריפטונייט, זה מנעול כזה חזק, ואני תמיד הקפדתי לנעול את האופניים לפני שאני עולה לבניין כדי למסור את המשלוח. תמיד שמענו סיפורים שגנבו אופניים למשלוחן כזה או אחר. ידענו שאפילו יש צוותים של אנשים מיפו שהם צדים ועוקבים אחרי משלוחנים בשביל לגנוב להם את האופניים. המשלוחנים תמיד בזמן שהם היו מאוד ממהרים, הם לפעמים היו מכניסים את האופניים לתוך הבניין, והם חושבים שהם עולים תוך דקה, מוסרים את המשלוח וחוזרים, אבל הרבה פעמים הם חזרו ולא ראו את האופניים, כי חיכו להם, צעדו אותם, וממש עקבו וחיכו לרגע הזה שהם יעלו. ולפעמים גם אתה מתקף, אתה מצלצל בפעמון והדלת לא נפתחת, מתחיל להתקשר בטלפון ללקוח, ועד שהוא עונה, זה אתה מתקף, אז אנשים יורדים ולא רואים את האופניים. אני תמיד הקפדתי לנעול אותם במנעול טוב. אז ממש לפני יציאה לבולגריה, הכרטיסים היו כבר אצלי בידיים, והייתי אמור לעבוד שבוע אחרון כמשלוחן. אני אפילו סגרתי עם בן אדם שעוד כמה ימים אנחנו נפגשים, והוא קונה ממני את האופניים, כי הם היו חדשות. סגרנו איתו על 5,000 שקל, הייתי ממש בימים האחרונים של העבודה. אני מקבל הזמנה לבניין מאוד גבוה בטיילת בת ים. כמו תמיד, אני מכיר את הבניין, אני קושר את האופניים שם בגדר ליד הכביש בטיילת בת ים, גדר חזקה עם צינור ככה, אני קושר אותו עם מנעול קריפטונייט חזק, והולך, ואני מתעכב שם, כי זה בניין גבוה, ועד שאתה עובר את הדלפק, בקומה גבוהה, מעלית, עד שאתה יוצא, וגם בן אדם לא ענה לי בטלפון, בקיצר, לא הייתי איזה 10 דקות. אני מסרתי את המשלוח, אני יוצא מהבניין, ואני לא רואה את האופניים. אני לא רואה את האופניים, והייתי בהתחלה אפילו קצת בשוק. ואז כשהתקרבתי לגדר, ראיתי במקום שהיו האופניים שלי, היה שם המנעול שלי והוא חתוך. בהתחלה הייתי קצת בשוק. ואחרי זה אני אפילו לא התבאסתי, אני אפילו צחקתי. ולמה צחקתי? כי באותו רגע אני הבנתי שעכשיו עבד אפקט הבומרנג, פשוט הגורל נותנת לי להרגיש את מה שאני עשיתי למאות אנשים, אולי אפילו לאלפי אנשים. בוודאי שכאב לי גם על הכסף, וגם היה לי עוד דברים בתוך האופניים. היה שם פאורבנק, היה שם טלפון לעבודה, היו שם את כל הטיפים, והיו עוד איזשהו דברים. אבל בכל זאת, לא כל כך התבאסתי. אני פשוט אמרתי תודה. תודה לאלוהים שהוא נתן לי את ההרגשה איך הרגישו כל האנשים האלה שאני גנבתי להם את האופניים. ולפני שאני מתחיל את הסיפור ואת הסרטון, אני רוצה להתנצל, באמת להתנצל מכל הלב בשמי ובשם כל הנרקומנים ומכורים בתל אביב שגנבו לכם את האופניים. כי אני יודע שזו בעיה מאוד קשה. אנשים בתל אביב יש שנגנבו להם אופניים לא פעם ולא פעמיים ולא 3 אפילו. בסרטון הזה אני רוצה גם לתת מידע וטיפים איך להפחית סיכון שיגנבו לכם את האופניים. כשההתמכרות שלי החמירה ואני התחלתי להזריק סמים, בהתחלה אני התעסקתי בגנבות סופרים, קניינים, סופר פארמים, אבל ברגע שאני כבר הייתי דר רחוב, איזו תקופה של כבר חודשים ארוכים אני הזרקתי סמים, אני התחלתי לראות כמו נרקומן של תחנה, הייתי מוזנח. ממבט הראשון בוודאות כבר היו מגלים של נרקומן, ולהיכנס במראה כזה לתוך החנויות היה מאוד בעייתי, ישר הייתי מתגלה כנרקומן. אז עברתי לגנוב אופניים, והתחלתי ללמוד את המקצוע מאלף עד תו. אני עכשיו מדבר איתכם על אותם שנים של 2013-2014, אז גם היום, אבל אני מדבר על אותה תקופה כשאני עשיתי זה, זה היה ממש ענף ענקי של
תעשיית גניבת האופניים בתל אביב, היו קשורים הרבה תחומי עיסוק בכל הסיפור הזה, ואני התחלתי ללמוד את הנושא. כל הסיפור היה בנוי ככה בערך. הנרקומנים והמכורים הם היו יוצאים לתל אביב, לגוש דן, לגנוב את האופניים. ברגע שהם היו גונבים את האופניים, הם היו מגיעים לתחנה ישנה, לרחוב נווה שאנן, ומוכרים אותם לסודנים. באותה תקופה נווה שאנן זה היה ממש כמו מגרש למכירת אופניים. זה היה שוק של מכירת אופניים. אתה נכנס לנווה שאנן, באמצע הרחוב, ויש לך ממש מלא אופניים עומדים ככה, וכל האופניים האלה היו גנובים. כולם ידעו שזה גנובים, והיו באים לקנות שם, כי זה עדיין היה יותר זול לקנות ממה שלקנות דרך יד 2, או דרך חנות אופניים יד 2. הרבה מהסודנים האלה היו גם קשורים לחנויות שהיו מתעסקים באופניים. אופניים ברמה גבוהה, ברמה טובה, היו מעבירים לחנויות, וחנויות היו גם מוכרים אופניים גנובים. הענישה על גניבת אופניים זה נקרא גניבה קטנה. הענישה הייתה ממש מקלה, זאת אומרת לא הייתה ענישה כמעט בכלל. אם תופסים אותך ממש באמצע הגניבה, עוצרים אותך, מביאים אותך למשטרה, וזו פעם ראשונה, היית משתחרר ממש אחרי החקירה, בלא תנאים. אבל אם היו תופסים אותך סתם על אופניים גנובות שאתה נוסע באמצע העיר, או שאתה הולך עם כלים לגניבת האופניים, זאת אומרת, היו צריכים, בשביל לעצור אותך, היו צריכים לתפוס אותך ממש כאילו בזמן הגניבה, וזה לא קורה הרבה, שתופסים אותך ממש בזמן הגניבה. מי שמתחיל להתעסק בגניבת אופניים, עד שהחוק יעצור אותו, יכול לעבור כמה שנים. הוא יכול לעשות, יכולים להיפתח נגדו 10, 20, 15 תיקים, עד שיביאו אותו למעצר ממש באבו כביר, והוא לא ישתחרר כי הוא לא יכול לעמוד בתנאים המקבילים. האכיפה בכל הסיפור הזה היא מאוד חלשה. משטרה גם לא כל כך מהירה לתפוס את הגנבים. היו תופסים את הגנבים רק בזמן נגיד מישהו רואה עכשיו גניבה מתחת לבית, הוא מתקשר למשטרה וזה נגיד לילה, אז משטרה הייתה מגיעה לשם ואם היא תופסת את המכור ממש במקום בזמן הגניבה, אז היו עוצרים אותו. אבל אם אתה מתקשר ואומר שהנה גנבו לי את האופניים, אז משטרה לא הייתה מחפשת את האופניים. גם כשהיא תופסת בן אדם באמצע הלילה נרקומן על אופניים גנובות, בטוח שהאופניים האלה הוא גנב אותם. אז פשוט היו מחרימים לו את האופניים, הם לא ידעו למי להחזיר את האופניים, והיה להם מין חצר כזה במשטרה, איפה שהם שמים האופניים, והאופניים האלה מתמלאים, הם לא יודעים של מי זה. אנשים אפילו כל כך לא סומכים על משטרה, שהם אפילו לא מתלוננים ולא הולכים לבדוק בתחנות משטרה אם תפסו את האופניים, לא תפסו את האופניים, אז הם היו ככה מתאספים, וכשכבר אין מקום, אז לוקחים אותו לאיזשהו מגרש אחר, וככה זה היה. כשהנרקומן גונב את האופניים, הוא על האופניים מגיע לשוק הזה בנווה שאנן, במקום, תמיד היו לו את הסודנים משלו שהוא עבד איתם, נותן לו את האופניים, הוא נותן לו כסף מזומן במקום, והמכור ישר רץ להשתמש בכסף הזה. העסק הזה עבד 24/7. בלילה לכל מכור היה כתובת, היו כמה כתובות של סודנים היית צריך להעיר אותם פשוט, הם היו קמים ולוקחים ממך את האופניים, נותנים לך מזומן בכל שעה, ב-4 ו-3 בבוקר. זה אפילו מתחלק לשיטות שונות של גניבת האופניים. בלילה זה סיפור אחד, ביום זה סיפור אחר. זאת אומרת, השיטה של הגניבה היא קצת שונה, והיו מלא שיטות של הגניבות. היינו גונבים אופניים בכל מיני צורות. זאת אומרת, עם כלים, שזה יכול להיות תוכי קטן כזה שחותך את המנעולים של החוטים האלה, קאטר יותר רציני שחותך שרשראות כאלה בינוניות, או מספרי ברזל ממש ענקיים שחותכים שרשראות יותר רציניות, או אפילו היינו מצליחים לפעמים לגנוב מספריים מאוטו של מכבי אש, שזה מספריים ענקיות שהן חותכות כל שרשרת, ובדיוק עם מספריים כאלה גנבו לי את האופניים חשמליות שסיפרתי לכם בהתחלה. המנעול הקריפטונייט הזה עם צינור ככה, בכל זאת חתכו אותו. השתמשנו במסור חשמלי, והיה לנו כלי מיוחד לחיתוך צינורות. למה אנחנו היינו צריכים אותו, אני אספר לכם בהמשך.
היינו מחביאים את הקאטרים ואת המספריים בכל מיני מקומות בגוש דן, ברמת אביב, במרכז תל אביב. תמיד היה איזה מחבוא עם כלים בשביל הגניבה, כדי שאתה הולך במרכז העיר, מתחנה ישנה אתה הולך לכיוון המקום של הגניבה, שאתה יודע כבר על מקום אופניים ספציפיים שאתה הולך לגנוב אותם, אתה מגיע לשם בלי כלים, ורק איזשהו זמן קצר שאתה לוקח את הכלים, חותך, מחביא אותו חזרה, ואז אתה נוסע על אופניים האלה לתחנה הישנה. לפעמים מישהו חותך אחד והשני הוא נוסע, או שהיו שניים אופניים קשורים לשרשרת אחת, אז תמיד היינו באים כאלה בזוגות, חותכים ושנינו חוזרים על אופניים. בקיצר, 1001 וריאציות לגניבת האופניים. לפעמים אתה פשוט מסתובב ביום באותם מקומות איפה שיש תמיד אוסף גדול של האופניים, שזה בכניסה לקניונים, בכניסה לקניון השלום, בכניסה לרכבת השלום, בכניסה לקריה, באזורים מרכזיים כאלה, מול תיאטרון, הבימה, או מול מוזיאון בתל אביב שם בקריה מצד השני. כל מיני מקומות איפה שיש הרבה אופניים. אז מצד אחד, אתה הולך ומסתובב ורואה איזה אופניים יש שאפשר לגנוב אותם. מצד שני, אתה הולך בלי כלים, בלי שום דבר. זאת אומרת, רק בשביל לסמן לעצמך מה אפשר לגנוב, ואז אתה חוזר עם כלים. אם יש משהו שבקלות אפשר לפתוח, מה שעל חוט. כי כל מה שעל חוט זה תוך שנייה, זה אפילו לא רואים שאתה גונב. אז אתה באמצע היום, באור היום, אתה מגיע מול הקריה, אתה יודע בדיוק, הנה האופניים שם על חוט כזה, אתה בא, מוציא מאחורי החגורה את התוכי, בלחיצה אחת חותך, זה כאילו אתה פותח מנעול, אתה חוסם את המעשה הזה עם הגב, כאילו אתה בעצמך פתחת את המנעול, מוציא את האופניים, ותוך 3 דקות אתה כבר בתחנה ישנה. וגם ביחד עם זה, כשאתה פשוט הולך ורוצה לסמן את האופניים, למצוא איזה אופניים במנעול חלש, אתה גם בודק את המנעולים, ואתה בודק שאם אין אופניים שהן לא קשורות. מכמה סיבות. לפעמים אנשים ממהרים ולא סוגרים את המנעול עד הסוף. ואז אתה פשוט עושה מכה ככה במנעול עם היד והוא משתחרר. לפעמים אנשים פשוט מתקמצנים על המנעול, והם עושים כאילו הם סגרו, הם שמים שרשרת ככה על האופניים, וזה מרחוק, זה נראה כאילו זה סגור, אבל מי שמחפש אופניים, מי שמחפש את הטעויות האלה, אז הוא ישר קולט שהאופניים לא קשורות, הוא פשוט משחרר ונוסע את האופניים בקלות ללא כלים הוא גונב אותם. גם כן, הרבה פעמים אנשים בגלל שהם ממהרים, הם כאילו חשבו שהם סגרו, אבל הם לא סגרו. הם לוקחים את המנעול, שמים אותו על השלדה, ואז הם צריכים לקשור אותו למשהו, או לתמרור תנועה, על תמרורי תנועה אנחנו נדבר בהמשך, או למקום שמיועד לשירת נעילת אופניים, אבל בעצם בגלל שהוא דיבר עם מישהו בטלפון, או דיבר עם מישהו ככה שיחה, הוא סגר פשוט ליד, והוא לא תפס את המקום שאליו הוא צריך לנעול את האופניים. ואז מה שקורה שהאופניים פשוט עם מנעול על השלדה, נשענות על אותו מקום איפה שהוא אמור להיות קשור. נרקומנים הולכים ומסתכלים, זה התפקיד שלהם, להסתובב בתל אביב ולחפש את הטעויות. תפקיד אחד זה לחפש איזה אופניים אפשר לגנוב בקלות עם כלים, אבל בדרך הם הולכים ומחפשים את הטעויות האלה. ואני לא פעם ולא פעמיים מצאתי אופניים שלא נקשרו ברשלנות, או שעשו את עצמם כאילו נרשמו, ופשוט בלי בעיה לקחתי אותם ונסעתי. ויש עוד סוג של אנשים שהם פשוט משאירים את האופניים ליד הקיוסק, או ליד סניף בנק, או ליד איזה עסק, ליד חנות, לא קשורים אפילו. הם פשוט חושבים שהם נכנסים לדקה או שניים ויוצאים, או שהם חושבים שהם מסתכלים על האופניים האלה. אז הם כאילו תמורות בזה שהם מסתכלים, אבל המוח שלנו בנוי ככה שאתה כאילו, אתה אומר, טוב, אני רואה את האופניים, אבל מתקשרים עליך, מישהו פונה עליך, אתה ישר מסתכל, מתחיל לדבר עם אדם, אתה שוכח ברגע זה שהאופניים שלך לא קשורות שם. אפילו אופניים שהן לא קשורות בתוך החנות, בתוך העסק, בתוך המסעדה. אנשים נכנסים, עולים על אופניים, יוצאים, כשהבעל האופניים נמצא ליד האופניים. והוא לא שם לב כי הוא עסוק במשהו, הוא חושב על משהו, הוא קיבל איזשהו טלפון של דוח, של 1001 דברים, שבן אדם מתנתק מזה שהאופניים שלו לא קשורות. אנשים פשוט מגיעים, נרקומנים, עובדי בניין פלסטינאים, היום גם אריתריאים, פשוט עולים על אופניים ויוצאים. גם אנשים שביום שבת עושים את הרכיבה שלהם, יש מין דפוס כזה של פעולה, שהם יושבים בבתי קפה,
שותים קפה בין רוכבי האופניים, והאופניים שלהם נמצאים ליד, ממול, לא קשורות, פשוט מונחות. והם יושבים ומדברים, והם חושבים שבגלל שהאופניים לידם, והם מסתכלים על האופניים האלה, אז הם בבטחה. וזה לא נכון. כמה אני גנבתי אופניים כאלה, זה פשוט לא יאומן, זה אופניים יקרות. זה אופניים מאוד יקרות, מאוד חבל, זה אופניים שעולות מעל 10,000 שקל, והיינו מוכרים אותם ב-600, ב-700 שקל. כאשר הייתי עולה על אופניים האלה שהן לא קשורות והייתי נוסע, זה היה מתחלק 50-50. 50% שאף אחד לא היה שם לב לזה בכלל, בן אדם בתוך השיחה פגש מישהו חבר, מתחיל לדבר איתו, והוא בכלל לא שם לב שמטר ממנו אני עולה על האופניים ונוסע. זה 50% מהמקרים. ועוד 50% מהמקרים שבן אדם קולט שגונבים לו את האופניים, שאני כבר 2-3 מטר ממנו. ואני שומע רק מאחורי הגב, הלו, עצור, גונב. וזה לא יעזור. מה זה יעזור לך שאתה רואה איך גונבים לך האופניים, ואתה רואה בן אדם שגונב לך את האופניים? זה לא עוזר לך. הבן אדם פשוט ברח. מכל העשרות פעמים שגנבתי האופניים בצורה כזאת, אני נתפסתי במקום רק פעם אחת. וגם במקרה הזה, בעל האופניים שילם לי 500 שקל והיה שמח שהלכתי משם. למה? אני אספר לכם בהמשך. עכשיו אני רוצה גם לדבר קצת על קהילה של הגונבים האופניים. לא כל המכורים, לא כל הנרקומנים שנברים ברחוב הם גונבים. זה חלק קטן הם הגנבים. כי בשביל לגנוב אופניים, בשביל להיכנס לתוך החנות ולהוציא משם דברים, צריך מין אומץ, צריך מין עוז כזה. זה איזשהו דפוס קרימינלי, התנהגות קרימינלית של בן אדם, שלא הרבה אנשים מסוגלים לזה. הרבה אנשים מקפצים נדבות, אוספים בקבוקים, אוספים מתכות, חלק קטן הם הגנבים. והם, כל אחד מכיר את השני. וכל אחד לפעמים עוזר אחד לשני עם כלים. וכל אחד עוזר אחד לשני עם אינפורמציה. הוא כבר גנב, או שהוא כבר עייף, או שהוא כבר לא צריך, אז הוא אומר לך, יש שם, עומדים עכשיו אופניים על שרשרת כזאת וכזאת, הנה תיקח, ואז מי שהיה הולך ולוקח את האופניים, הוא היה נותן איזה חלק, איזה אחוז מהמחירה של האופניים האלה. גניבת האופניים בתל אביב הם קוראים 24/7. לפעמים אתה גונב אופניים אחד ביום, לפעמים אתה גונב 5 אופניים ביום. לפעמים אתה גנבת אופניים, אתה נוסע לאופניים בשביל למכור, ובדרך אתה קולט עוד אופניים שפשוט לא קשורים, או שקשורים על חוט, ואתה לא יכול לפספס את זה פשוט. אז אתה פשוט לוקח את האופניים שלך, שם באיזה מקום, קושר אותם כאילו קשרת אותם כמו שאחרים, גונב את האופניים האלה, נוסע בדרך למכור, קולט עוד אופניים, גונב גם את האופניים האלה, ואז פשוט אתה נוסע, מוכר, חוזר, לוקח, מוכר, חוזר, וכך היה מגיע ל5-6 אופניים ביום. אז עכשיו אני אדבר על כל מיני וריאציות איך גנבנו אופניים, וכדאי להקשיב לזה כדי לשמור על האופניים שלכם. א', האופניים שלכם הם לא בבטחה כאשר הם נמצאים בתוך הכניסה של הבית, וכאילו הדלת מכניסה של הבית היא סגורה. מלא פעמים כשאתה נכנס לכניסה הבית, אתה רואה בתוך הכניסה לבית אופניים לא קשורות בכלל. כי הם חושבים שאם הדלת בקוד, אז הכל בסדר. עם פלסטיק רגיל של רב קו או כל כרטיס פלסטיק, הדלתות האלה נפתחות בקלות. ואז מכור נכנס ורואה אופניים. לפעמים הוא מוציא את כל האופניים שיש שם. גם כן, לפעמים הוא נכנס והן קשורות, ואם זה אופניים טובות, לא משנה איך הן קשורות, הוא יגיע בלילה לשם, ולאט לאט יחתוך את המנעול, לא משנה איזה מנעול שם, הוא יחתוך אותו לאט לאט עם מסור מתכת או עם כלים אחר, הוא ייקח את האופניים. אופניים יקרות לא משאירים בכניסה של הבית. עוד טעות אחת של אנשים, שזה בדרך כלל ברמת אביב או בצפון תל אביב, שיש להם חצר לבניין. ואז בתוך החצר שלהם האופניים לא קשורות ליד הבניין, אז פשוט באמצע היום מכור קופץ מעל הגדר, לוקח את האופניים, מעביר אותם מעל הגדר, קופץ חזרה ונוסע. ככה היו מוציאים 2-3 אופניים מבית אחד. הרבה פעמים שהאופניים בתוך כניסה לבניין או מתחת לבניין, שאפילו זה בחוץ, מחוץ לכניסה לבניין או בתוך הכניסה של הבניין, האופניים קשורות לגלגל. שיא הרשלנות לקשור את האופניים לגלגל.
אפילו בלי כלים, רוב האופניים החדשות האלה, הגלגל מתפרק מהקליפסה. זאת אומרת, אתה לא צריך אפילו שום מפתח בשביל לפרק את האופניים מהגלגל. פשוט אופניים ליד, אתה מוריד את הגלגל, מוריד את הגלגל, משאיר אותו ביחד עם מנעול או הכניסה של הבית, מחבר את הגלגל מאופניים אחרות, זה עם האופניים, וזה בכלי קלות. או שקושרים את האופניים למושב של האופניים, אז פשוט מוציאים את המושב, משאירים את המושב עם המנעול לבעל האופניים, מדירים מושב מאופניים אחר, שמים צ'יק ונוסעים. זה גם טעות נפוצה מאוד. היו עוד כמה סיטואציות מצחיקות שאם ראיתם אותה באיזה סצנה בקומדיה, אז בוודאי שהייתם צוחקים עליה. בוודאי שאותו בן אדם הוא לא צחק באותו זמן, אבל אנחנו דיברנו על זה בינינו, אנחנו צחקנו הרבה. היה מקרה אחד שאני חותך עם תוכי, עם קאטר קטן כזה, חותך חוט של אופניים, והקאטר היה ישן, ולא הצלחתי לעשות את זה בשנייה, כמו תמיד אני רגיל לעשות, אז נלחמתי בחוט הזה, אני יושב וחותך את החוט למטה, וכמעט כבר חתכתי אותו, ואני שומע פתאום מאחורה, בן אדם אומר לי, היי, הלו, מה אתה עושה? אז אמרתי לו, מה אכפת לך? זה האופניים שלי, אני שכחתי מפתח, אני משחרר את האופניים שלי, פשוט נעמד לי המפתח מהמנעול. הוא אומר, מה אתה משקר? זה אופניים שלי. ואני אומר, וואי, מה עושים עכשיו? אני קם כזה, ואני אומר לו, שמע, אם זה האופניים שלך, אז בטח יש לך גם המפתח מהמנעול. הוא אומר, כן, בטח, אני אומר, בוא תראה לי, תשחרר אותו. ואז אני לוקח את האופניים כזה, קצת מותח אותו, הוא בא, מתקרב, פותח את המנעול, ואז אני פשוט מתחיל לרוץ עם האופניים, ובזמן הריצה אני קופץ על האופניים ובורח. והיו עוד מקרים, כל מיני שנגיד, אני מכיר בחור שהוא רק השתחרר ממעצר בדיזינגוף, תחנת משטרה דיזינגוף, הוא רק יוצא, וכשאתה יוצא מהכניסה של הבניין, היה שם גדר כזה, ומאחורי הגדר האופניים הגנובים, שהוחרמו מהגנבים. אין להם ספירה, אף אחד לא רושם אותם, אף אחד לא זה, זאת אומרת, הוא פשוט יצא ממעצר, עלה על הגדר הזה, הוציא אופניים מהמשטרה ונסע ממעצר ישר לתחנה למכור את האופניים. אז היו גם מקרים כאלה מצחיקים. הרבה פעמים היו גם מרדפים של השוטרים, זאת אומרת, הם קיבלו או קריאה במשטרה שנגנבים שם האופניים, או פשוט נוסעים באמצע היום, הם רואים נרקומן נוסע לאופניים טובות בניידת, אז הם באים, רוצים, בוא לי פה בחורצ'יק, ואתה מבין בוודאי שאם אתה עכשיו נעצר להגיד להם מה שלומך, אז יעצרו אותך מיד. אז אתה פשוט מסתובב ומתחיל לברוח על האופניים מהשוטרים. שהאופניים בניידת, אין להם סיכוי. באמצע היום, בתל אביב, באבן גבירול, בדרך נמיר, אתה נכנס אין להם סיכוי בכלל בחיים. זאת אומרת, כשאני האופניים והם על ניידת, אני ישר בורח, אפילו לא עוצר להגיד להם הכל בסדר. אבל לפעמים היו מרדפים שהם היו על טוסטוס, שוטר על טוסטוס, או פקח תל אביב הטוסטוס, וזה היה מרדף. ולפעמים היו כל כך נחושים לתפוס אותי, שהם גם עברו על כל כללי תנועה רק ישרים. עלו לנתיב חד סטרי ונסו נגד התנועה, עלו על מדרכות, עברו באדום כדי לתפוס אותי, אבל בכל זאת לא הצליחו. נסעתי בין השכונות, ולפעמים בין הבניינים כשאתה עובר, אז יש שם מעברים כאלה שזה עם מדרגות, אני פשוט קופץ עם האופניים ובורח, והטוסטוס שם נעצר. ואז אני נכנס באחד הכניסות לבניין ביחד באופניים, מחכה חצי שעה 40 דקות, ואז נוסע חזרה לתחנה הישנה. כמו שאמרת, היו כל מיני וריאציות לגניבת האופניים, ואחד האהובה עליי והמתוחכמת היה באותו זמן, זה היה בעזרת כלי שנקרא חיתוך צינורות, וזה נקרא, היה שיטת המלכודת. אז מה היינו עושים? היינו מגיעים בלילה לתחנת רכבת השלום, או עוד כל מיני מקומות איפה שיש צינורות כאלה, ככה הם היו בתוך הקצוות של הצינור הזה בתוך האדמה, והם ככה, ולזה היו קושרים את האופניים, נכון? אז ככה היה מול כניסה רכבת השלום. עכשיו זה קצת שונה נראה, אבל אז לפני 10 שנים זה היה מין חצר. שם היו הרבה כאלה, ומפוצץ באופניים. אז היינו מגיעים בלילה, ועם כלים לחיתוך צינורות, היינו חותכים רק בסיס אחד מלמטה. וזה היה חותך בצורה כזאת, שאתה אפילו לא רואה שזה חתוך. וגם אנשים כשבאים לרכבת, אז הם
לא מסתכלים, חתוך, לא חתוך, פשוט היו קושרים את האופניים לצינור הזה, וכאשר היינו מגיעים, מה שהיינו צריכים לעשות זה להשקיף את האופניים ולהעביר את המנעול דרך החתך הזה. זאת אומרת, עם יד אחת אתה מזיז את הצינור, מכניס את המנעול דרך החתך, מחזיר את הצינור חזרה ויוצא מהחצר עם האופניים. אז היו חתוכים ככה 2-3 צינורות, אתה נכנס לחצר, קולט איזה אופניים הכי יקרות, ואחרי שנייה אתה יוצא איתם בלי בעיה ונוסע לתחנה ישנה ומוכר. וככה המלכודות האלה עבדו הרבה זמן, ממש הרבה זמן. זו הייתה שיטה מאוד מתוחכמת ומאוד קלה. אתה נכנס בלי כלים לתוך החצר הזה, זה לוקח לך בדיוק שנייה לשחרר את האופניים דרך החתך של הצינור הזה, ולנסוע על האופניים כאילו הם שלך, כאילו פתחת לפני שנייה ונסעת. אז בסרטון הזה אני רוצה לא רק לדבר על הכאב ועל הגניבות, אלא גם על מידע חיונית, איך לשמור על האופניים, איזה צעדים לנקוט כדי להפחית את הסיכונים. אי אפשר להבטיח אותם ב100%, אבל להפחית סיכונים דרסטית, כן אפשר, ועכשיו אנחנו נדבר על אותם טיפים. טיפ ראשון, לא להתקמצן על מנעול, משהו כמו קליפטונייט או שרשרת שלא ניתנת לחיתוך בקלות, ואפילו אם אתם קונים אופניים ישנות ויד 2, אתם אומרים, טוב, קנינו אותם ב300 שקל, מי כבר יגנוב אותם? יגנבו, ועוד איך יגנבו. למה? אני אסביר לכם. כי ברגע שנרקומן יוצא לעיר כדי לגנוב או כדי להגיע לאופניים יקרות ברמת אביב או בצפון תל אביב, הוא קולט את האופניים שלכם על חוט, והוא יגנוב אותם, הוא יחתוך אותם בשביל להגיע לאופניים היקרות. הוא ישתמש באופניים שלכם ככלי תחבורתי חינמי, אז הוא יחביא אותם והוא ישתמש פשוט כדי לנסוע עליהם. יגנבו ב100%. אפילו עורכת דין שלי מסנגוריה ציבורית הייתה נוסעת על אופניים מעפנית כאלה שאתם לא מאמינים, שאפילו אי אפשר למכור אותם, אף סודני לא יקנה אותם, אבל עדיין גנבו לה. היא שאלה אותי, יבגני, איך יכול להיות שגנבו לי את האופניים האלה? אמרתי, כי השתמשו בהם ככלי תחבורה חינמי, רק בשביל זה. עדיף לקנות פעם אחת מנעול חזקה ויקרה, במקום להחליף הרבה אופניים זולים. 2. זה פשוט להרגיל את עצמך. ממש לעשות תרגול שזה יהיה כמו ריטואל. בדיקה לפני שאתם עוזבים את האופניים. לא רק לקשור את האופניים לשלדה של האופניים. לא לכיסא, למושב, ולא לגלגל, ולא להגה, אלא לשלדה. אלא גם לבדוק טוב למה אתם קושרים את האופניים, עם מנעול טוב. לפעמים אנשים קושרים את האופניים שלהם לספסל ברחוב, שהוא ספסל עץ כזה שפשוט אתה בא עם רגל, נותן בעיטה ושובר את העץ ונוסע עם האופניים. סבבה, אופניים, מנעול חזקה, אבל קושרים אותו לגדר, בדרך כלל זה סביב אתרי בנייה, זה גדר כזאת עם חוטים ככה במשבצות, זאת אומרת, הוא שם מנעול מאוד חזקה על חוטים כאלה דקים, שאתה פשוט עם תוכי חלש כזה, טיק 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 טיק, ונוסע. גם כן, לא לקשור אותם לתמרורי תנועה, במיוחד בלילה, כי תמרורי תנועה רובם פשוט בקלות יוצאים מהאדמה. זה א', ואפילו אם הם לא יוצאים מהאדמה, פשוט באים, מצמידים לתמרור הזה פח זבל ירוקה, עולים על הפח זבל, ואת התמרור הזה פשוט ככה מנדנדים ומוציאים, ואז נשאר פשוט צינור ריק, לוקחים את האופניים עם המנעול, ומעבירים אותו מלמעלה, מורידים אותו מהעמוד הזה, ונוסעים עם המנעול, עם האופניים. תמרור זה ממש מלכודת לאופניים, מלא מכורים משתמשים בזה ממש במקצועיות. אמור להיות כמו ריטואל. קשרתם למשהו חזק, בודקים את המנעול אם הוא סגור, ורק אז הולכים. וכאשר אתם עושים את זה כהרגל, כריטואל, בזמן שאתם ממהרים לאנשהו, אתם עדיין תעשו את אותו תרגול, אתם עדיין תבדקו אם הסגור. זאת אומרת, בזמן שאתם ממהרים, או מדברים בטלפון, או מישהו שואל אתכם משהו, יהיה לכם בהרגל לבדוק אם האופניים שלכם סגורים, ולא השארתם אותם עם נעילת המנעול כמו שצריך. לא בכניסה של הבית מאחורי דלת סגורה, ולא בתוך החצר, האופניים שלכם לא בבטחה. הם נגנבים בקלות. ובוודאי, לא משאירים אופניים לא קשורים בכלל, בחשיבה שכאילו אתם מסתכלים עליהם. קודם כל, אפילו אם תסתכלו על זה ותראו מי גונב לכם, זה לא יעזור לכם, שום דבר.
ודבר שני, הרבה פעמים אתם פשוט שוכחים שיש לכם אופניים, מדברים עם מישהו וגונבים מול הפרצוף שלכם, ואתם אפילו לא רואים איך גנבו לכם את האופניים. עכשיו הבטחתי לכם לספר איך קרה ככה שאפילו בפעם היחידה שתפסו אותי על אופניים שניסיתי לגנוב אותם שהם לא קשורים, ועדיין שחררו אותי ונתנו לי עוד 500 שקל רק שאני אלך. אז המקרה היה ככה, הבחור אחד הוא התכופף לתוך הרכב ודיבר עם הבחור. זה היה באבן גבירול, בכיכר רבין, וזה שהתכופף ודיבר איתו בתוך הרכב עם בחור השני, האופניים שלו היו מאחוריו. הם היו נשענות ככה על המזריקה שם, וכשעברתי אותם אני שמעתי שהם דיברו על גיבושים צבאיים, לקורס טייס או לסיירת מטכ"ל, דיברו על גיבושים הרבה. ואז כשאני ניסיתי לגנוב את האופניים, עליתי על אופניים והם לא היו תקינות. השרשרת לא הייתה במקום והם פשוט לא נסעו. ואז אחד מהם אמר, תראה, הוא גונב לך, הוא הסתובב, הוא קפץ עליי, התחיל להרביץ לי, והחבר שלו יצא מהרכב, הצטרף אליו והתחיל להרביץ לי. כשקמתי כזה, גם עוברי אורך אמרו, מה אתם מרביצים לו, עזבו אותו וזה. הוא ניסה לגנוב לאופניים, אמרו לו, אז מה, אז ניסה, אז מה, צריך להרביץ לו. ועד שאני כזה קמתי והייתי קצת שבור כזה, אני אמרתי להם, תזמינו משטרה. ראיתי איך הם נבלו, הסתכלו אחד על השני, הם זזו הצידה, התחילו לדבר ביניהם, ואחרי זה הבנתי על מה הם דיברו. כנראה הם היו בשלבי קבלה ליחידות מובחרות או משהו כזה. המקרה הזה של תלונה במשטרה, שהם הרביצו לבן אדם ברחוב, אפילו כשגנבו להם את האופניים, אבל עדיין הם הרביצו למישהו ברחוב, כל הסיפור הזה, הם לא היו צריכים אותו. הם לקחו אותי הצידה, אמרו, חבר, אנחנו מצטערים, קח 500 שקל, בואו ניפרד בטוב. לקחתי 500 שקל והלכתי. היו מלא כל מיני סיטואציות, היו כל מיני סיטואציות קומיות. היום אני נזכר בזה ומחייך, אבל אז זה לא היה מצחיק. היו מלא פעמים שאני נסעתי על אופניים גנובים, אני נסעתי כמו משוגע, ואיזה רכב פגע בי. נפלתי, ואז בשביל לא להזמין משטרה וזה, גם הם היו מעדיפים לשלם לי כסף, ואני עדיין התיישבתי לאופניים גנובים, ועם הכסף נסעתי לזה. בקיצר, חיים משוגעים, הכל ככה, יכולים לדרוס אותך, יכולים לתת לך מכות, אתה יכול ליפול מאיזה גובה, והכל סביב להשיג סם. דבר אחרון, אני ראיתי מלא פעמים שאנשים מצלמים את הגניבה בזמן אמת, ופשוט מצלמים את זה, אומרים, וואו, באור היום, מה הוא עושה וזה, והם מצלמים דקה, 2, עד שגונב עושה את העבודה, מתיישב ונוסע. אני לא אומר שצריך לתפוס אותו ולהתעמת אותו וללכת מכות, לא, אבל פשוט צריך לתת צעקה, תצעקו, הלו, גנב, גנב, תסתכלו, גנב. הוא ישר יעזוב את המקום. למה לא לעשות רעש? זה לא עולה כסף וזה גם לא מסוכן. אם אתם מרחוק מתחילים לצלם אותו, אבל גם ביחד עם זה לצעוק גנב, גנב, תעזוב את האופניים. והוא יברח פשוט. וראיתי מלא פעמים שפשוט צילמו ונתנו לבן אדם לנסוע. הווידאו הזה הוא לא יעזור לאף אחד. לא לבעל האופניים ולא למשטרה. כי משטרה לא תחפש דרך התמונה הזאת למי שגנב את האופניים. זה הטיפים, ואם תנקטו בטיפים האלה, הסיכון שגנבו לכם אופניים הוא הרבה יותר נמוך, אבל ביחד עם זה, אם אתם קושרים את האופניים ברחוב, ואם זה במיוחד בתל אביב, אז האופניים שלכם לא בטוחים. אבל עם כל הטיפים שאמרתי, זה יפחית את הסיכונים לגניבה. תודה על הצפייה, תירשמו לערוץ, שימו לייק, תכתבו תגובה, וכאן יהיה עוד הרבה תוכן מעניין ומועיל. נתראה.